בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אני גרה בישראל, אני גרתי בעבר בניו יורק 7 שנים, וכל חברים ומשפחה שהיו רוצים ברכה מהרבי היו באים אליי, והייתי לוקחת אותם לרבי. זכיתי ברוך השם לראות אותו מעל 30 פעם בחייו. וואו. ויש לי דוד, אח של אמא, שגרים בפריז, והוא ואשתו היו נשואים 6 שנים, ובדיקות וטיפולים לא הצליחו להביא ילדים. היא לא מדברת עברית בכלל, רק צרפתית. ודוד שלי כמובן כן מדבר עברית. אני הייתי מדברת איתה בפנטומימה, ולקחתי אותם לרבי. הוא הלך לצד של הגברים, אני לצד של הנשים. זה כמו רכבת היה הולך. אני הולכת מאחוריה, והרב נותן דולר ואומר לכל מי שמגיע, הוא אומר, ברוכה והצלוחה, ברוכה והצלוחה, ונותן דולר. היא מגיעה, הוא נעצר, יש לי צמרמורת שאני מספרת את זה, הוא נעצר, הוא מתחיל, היא לא פותחת את הפה, והוא מתחיל לדבר איתה בצרפתית, והוא אומר לה משהו על פריון, הוא מתכופף, היה לו כזה טבעה, הוא מתכופף מתחת לטבעה, ומוציא קמאה, זה אמר לה לשים את זה, הכל בצרפתית, אני לא מבינה כלום, אמר לה לשים, והיא פתאום התחילה לבכות ולרעוד, אמר לה לשים את זה מתחת לכרית, ואז יצאנו החוצה, חיכיתי לדוד שלי שיצא ויסביר לי מה קרה שם, ואז הוא סיפר לי את הכל. ברוך השם, אחרי 9 חודשים נולדו להם תאומים בן ובת. וואו, ברוך השם, נס גלוי, סיפור אמיתי. ממש חשוב, תודה רבה, חזק וברוך.